אתה כרגע בגלל שלא היית קרוב לבית, עד 100 מטר, לא לצורך שמר אבל לא היה 10 איש והייתי קרוב מהמטר, אבל הייתי קרוב מהמטר. לצורך חיוני, אתה יודע למה זה? ללכת לקנות אוכל, מזון, כל מה שצריך. אתה היית עד 100 מטר מחוץ לבית, אתה מקבל דוח של... למה אתה ככה? יוצאת בהתקהלות של מעל 10 אנשים, עוד ככה אתה מקבל דוח, 5,000 שקל, פיצה במשרד הבריאות. אני מודה לך עכשיו שאתה מקבל דוח על סך 5,000 שקל כי אתה היית בהתקהלות של יותר מ-10 אנשים. בסדר, עכשיו זה הדוח.